אז כן, מה קורה חברים? ברוכים הבאים לעוד סרטון. רגע לפני שנתחיל, כל מי שלא פרגן בלייק ובסאב ונתן בפעמון, חברים, אני רוצה להגיד תודה רבה לשתי אנשים. הראשון זה בוא נראה, יש לנו הרבה אנשים. וואלה, אני רוצה להגיד תודה רבה לחמיס פרו וייטי שרשם תודה המלך, אני נודר שאתה מלך, תודה שאתה עוזר לכולם, תודה רבה אח יקר. והבן אדם השני, אני רוצה להגיד תודה רבה ליואל אלמליך שרשם נדר נדר שאתה אח ואתה תותח, וזה שכותב פה שאתה מעתיקן סתם שרמתי, זה אתה הכי גבר ואין ערוצים אלופים כמוך, נון בית עורך אש, תודה רבה אח יקר. והבן אדם השלישי זה לאילן טיוב אלוף אח שלי. חברים, אם אתם רוצים להיות בסרטונים הבאים, תכתבו תגובות יפות וראשונים, פרגנו בלייק ובסאב, אולי אתם תהיו בתגובות הבאות. אז חברים, מה שאנחנו עושים היום, משפרים רכבים וקונים חלק שלישי. אז זה אינטרו ומתחילים. אז חברים, כמו שאתם רואים, בזכות השכפולים יש לי פאקינג 21 מיליון, ויש לי עוד מלא כס, עוד מלא רכבים מחכים להימכר כמו זה ועוד מלא. אז חברים, כמו שאתם רואים, אם נכנסים לאינטרנט ונלך ללג'נדרי, אז אנחנו נראה, כי עשיתי סרטון שקניתי את זה, אבל לא קניתי את האוקלוט R88. לא יודע, היא נראית לי פצצה, ווואלה, אני רוצה לקנות אותה, אז אני אומר, נקנה אותה בכחול, ככה בסבבה, נזמין אותה לאופיס גראז' ב-3, 2, 1, בו! אז כן, קליל. אז חברים, בינתיים עד שהרכב יגיע, תפרגנו בלייק, שימו סאב, תפעילו פעמון, תגובה יפה, וכן, שתי שניות חוזר, בוב ספוג, תהיה ברקע, אה? 3 hours later. ובום, חברים, הרכב הגיע בקליל, בואו נזמין אותו בקלילות. איזה תמונה יפה. אופיס גראז' ו-R88. וואו, חברים, אני אומר, בוא נקנה אותו ונשפר אותו בקליל, בוא נשפר אותו באיזי. וואלה, הוא מאוד דומה לפרפור, אמרתי, אני אקנה את הפרפור אמרתי, אני אקנה את R88, אבל יש לי את הפרפור, אז לא. וואו, קודם כל זה נראה מדהים, לא יודע למה, זה נראה הרבה יותר יפה מהפרפור. המאחורה שלה נראה הרבה יותר יפה, המקדימה שלה יותר פחות יפה מהפרפור, אבל בוא נראה למה היא מסוגלת. אז אוללה, טוב, היא לא, היא, וואי, נודר, יש לה טורבו כבר על ההתחלה, באמא שלי, לפרפור הייתי צריך לשפר בשביל שיהיה לה טורבו. טוב, בוא נלך לאיפה ששפרו מרחבים. אז שנייה, חוזר. טוב, בוא נראה מה היא שווה, הבייבי הזאתי. אוקלוט, R88, יאללה, פנקודה. אז ארמור, 100%, מה זה? וואי, נודר. וואו, נשבע, זה אחד היפים, אהבתי את זה, אני שם את זה. ברקס, סופר ברקס, ברור. טוב, בוא נראה. בלי, וואי, זה נחמד. מה לשים? אהבתי יותר את זה, יאללה. מנוע, פול. בוא נראה. ליברי, הליברי, חבר'ה, זה הדבר הכי חשוב. רדווד, אני אלך על הרדווד, יש לי כבר משהו פצצה לעשות. יאללה, עכשיו ההצגה מתחילה, שואו טיים. בוא נראה, צבע של קרום, לא. האדום נראה פצצה, אבל בא לי, נראה לי בלו.
יאללה, שיהיה בלו. ואת זה נראה לי אני אעשה אדום ככה בקליל. אני רוצה טורינו רד. הנה טורינו רד. הוא נודר. זה נראה... לא יודע. בוא נשנה אולי את הליברי. וואו. טוב, בואו שאני לוקח את זה. וואו, פאק מן, זה יפה. יאללה, אהבתי. רוף, בוא נראה את הרוף. וואי, נשבע לוקח את זה. יאללה, קליל. ספוילר. טוב, ספוילר יש רק מה פי אפור. ניקח את זה. 50,000. טורבו, 50,000. יאללה, ווילס. יש לה רק ריס ווילס. בואו נלך על... וואלה, זה פצצה. נלך על כחול, ככה בקליל. וואי, בייבי בלו נשבע. וואי, זה אחד האפים נשבע. בואו נראה, יש פה אולי משהו כחול. נלך על זה. ובלו קליל. וכן חברים, זה נראה לי הרכב. בואו נראה מה הוא שווה. איזה רכב נודר נדרים. אז אני עוד מעט אחרי הסרטון הזה, אחרי שאני ארוך אותו, אני אחזור ל-GTA ואני אשכפל אותו, ואז אני אמכור את המקורי. וואו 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 מותק. למה את עושה לי את זה? נו, וואי נודה חברים. אז כן, זה היה הסרט עליהם, תראו את המקדימה איך זה נראה. אז חברים, מקווה שנהנתם. אם אהבתם, תפרגנו בלייק, שימו סאב. חברים, אל תכתבו שכפו לרכבים. וואלה, אני רואה כל פעם שאני אעשה סרטונים על דברים אחרים, אנשים משפיעים לי, נו, מה אם יש כפו לרכבים? מה אם יש כפו לרכבים? חברים, אל תכתבו את זה כי זה מציק, כי יש כפו לרכבים. בינתיים שאני מעלה את הסרטון הזה, חבר'ה, יש בערוץ שלי לפחות 4 סרטונים של שכפו לרכבים שהם עובדים. אז אתם לא צריכים לכתוב מה אם שכפו לרכבים חדש, כי בינתיים יש 4 סרטונים, חבר'ה, שהשכפולים עובדים. כל מה שלא רשום שזה לא נחסם, אז זה לא עובד. אבל כל מה שרשום שזה עובד, או שלא רשום נחסם, זה אומר שזה עובד. אז תנצלו את זה. חברים, מקווה שנהנתם, נתראה בפעם הבאה. בואו ננסה לסרטון הבא, נשבור את השיא, וכבר בסרטון הבא שאני 2,000 סאבים, זה עוד ממש טיפה. נתראה בפעם הבאה, ויאללה ביי.